שלום לכולם, כאן אדם, בפרק חדש ומענה. פרק כיפי זה יהיה, מאוד כיפי. ובפרק הזה אני אראה לכם דברים מגניבים, כמו להיות חבר. נו בוא כבר, לא רוצה רק להיות חבר שלך, בוא, אני רודף אחריו. הנה הוא, מצאתי אותו. רגע, מי הוא עכשיו פה? בטח הוא ממשיך קדימה. דווקא אני רוצה להילחם פה באמת נגד מישהו אחד. בסומבימנים, במקומות שבאמת הם יכולים להרוג אותך. בשער לגנון. ביי, הוי. פתוח תמיד אם אתם לא יודעים. חזיר. זה היה חזיר בן גלקטי. חזיר בן גלקטי. הרגתי חזיר. יש לי אוכל מהחזיר. הוא עלוב מאוד גם אתם לא יודעים. אוכל של החזיר. תראה אותו לצריך אותו כמעט. עכשיו בפרק מענה אנחנו נעשה דברים מעולים. מענים, כיפיים, חזקים. חזקים התבלבלתי. כיפיים פשוט. אני אעשה עם 37 הנקודות שקיבלתי. אני לא יודע מה אני אעשה איתם בכלל. יש לי רעיון מה אני אעשה איתם בפרק הזה, המענה הזה. אני אעשה איתם משהו שיעלה לי הרבה. סליחה. זה המקום. אני לוקח את זה. מה? שטעיתי. צריך לעשות עם זה כלום בינתיים. אני כבר הולך למלחמה פה. שאף אחד לא... רגע, אני רוצה לרחב שלו קודם. מה? באמת? הוא צוחק עליי, קוראים לו 1, 2, 3, 4, 5, 6 9. הוא צוחק עליי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אני יכול לזכור את זה בעל פה. תפרוץ לו למיינקראפט. לא. זה לא חבר שלי? היי, אני מכיר אותו. הוא חבר שלי. היי, אתה לא רוצה? רמאי. הוא לא רצה להיות חבר שלי. כנראה. רגע, מה קורה לי? לא. יש לי מזל שזה היה רק דמיון שלי. לא צריך כלום לעשות פה. אני עכשיו לוקח חרב וזהו. לוקח 7 חרבות. 9 נקבל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 חרבות בדיוק. אלוהה. עכשיו מדלג. לקחתי פה חרב. לקחתי זהב. קצת תירגע עם הזהב פה שקיבלתי. תירגע.
תירגע מהזהב שקיבלתי. תירגע מהזהב שקיבלתי. תירגע מהזהב שקיבלתי. תירגע הזהב שקיבלתי. תירגע מהזהב שקיבלתי. תירגע מהזהב שקיבלתי. תירגע מהזהב שקיבלתי. אויה, אויה, טרויה, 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 יויה. עכשיו פה רגע זומבי. רצחניים ומפחידים. נכון, ממש קשה לעלות על הכתום הזה. אני אראה לכם למה אני מתכוון עכשיו. ג'ונה, ג'ונה, así imata. Chai chetupedo, ay, chai chetupedo. Sire, asire, asire te inata. Chai chetupedo, ay, chai chetupedo. Asire, asire, asire te imata. Chai chetupedo, ay, chai chetupedo. אסירה, אסירה, אסירה תאימתה. זה מה שתכוונתי, הכתותים האלה. קשה לעלות עליהם. זה משהו שאף פעם לא הצלחתי לעשות. להגיע לסוף הכתומים, אף פעם לא הצלחתי לעשות את זה. הצלחתי להגיע אליהם באמצע, אבל אף פעם לא לסוף שלהם. אף פעם. זה ממש קשה. אל תנסו את זה, כי זה קשה מאוד. לא! סולדת מזה. וזה. לא, לא. זה, אני אוהב את זה. אני מת על דבר הזה. אסור שזה יאבד לי. חייבים לשמור על זה. זה יאבד לי. חבל על הזמן. עכשיו אני נותן לאיזה מניאק להרוג אותי. מניאקים, אין בו אף אחד. כנראה שאני יכול ללכת. להתחיל חיים שלי. חיים על הירח. במיינקראפט. אין פה אפילו מיינקראפט אחד בפרק הזה של המיינקראפט. ואני יכול לחתור עצים. אולי אפשר פה לחתור עצים. אי אפשר? נו באמת. אז אולי פה. יש! אני יכול פה. פה אני יכול לחתור. פה אני יכול לעשות את הכל. וואי, מה זה? אקח זה. מה? זה... אומר את זה. אוי לא, באים. אני רק רוצה להתייע, אבל... תקפו אותי. היה. לא, נו באמת. לא. נו באמת. וזה סוף הפרק שלנו.